наверное, что реги в смоль, в боках от косой. Я пошла в шаве шаер. Я смоль маля. Вакша реги кадима. Велифтоа хакеф ляхо. Лимшок ветхо. Лимшок ветхо. Шерифа, нашифа, лехим. Ляви мишкали рагил емин шейфа. Тусик мукувас гадан бифним. Пицну ахмар. Шейфа лакахат харсон смор. Я емин маре. В кадима. Лифтоах акеф ляхо. В лахзор бушкита. אנחנו נחזור לראש עזרה, נעשה שתי וריאציות של הלוחם. תן להם ביחד. שאיפה ידיים מעלה. משיפה לפתוח ולהוריד מטה, ראש משוחרר. שאיפה מבט קדימה. נשיפה רגליים לאחור. שיתורן דקירות מבט מעלה. מביט מטה. עכשיו רגל שמאל 45 מעלות צד, רגל ימין קדימה. כן, ולעלות. שאיפה. שאיפה מסתכלות קדימה. רגל ימין כפופה 90 מעלות. שאיפה ידיים מעלה כף לכף. משיפה להוריד כתפיים. 5 נשימות. 1. 2. שלוש, ארבע, חמש, שאיפה לאשר דרך ימין, נשיפה על צירת ימין לצד שמאל, וכאן, וכאן, כן, יופי, לכופף ברך ושם, לכופף ברך שמאל, ידיים מעלה, חמש נשימות, אחד, כתפיים סתכלות קדימה, כן, שתיים, רגליים כמעט מגבילות. שלוש, ארבע, חמש, שאיפה לאשר ברך שמאל, נשאיפה לפתוח ידיים, כמו מזרון שלנו, כן, מצד לצד, ולכופף ברך שמאל, אגן נמוך, מבט שמאלה, אחד, לא לשם, כן, שתיים, רגל שמאל ישרה, הכף רגל שמאל אישה ולכופים, כן. ארבע, חמש, שאיפה לאשר ברך שמאל, נשיפה על צירת ימין לצד ימין. לכופף ברך ימין, אגן נמוך, אחד, יוריד כתפיים, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שאיפה לאשר ברך ימין. נשיפה להוריד כפות ידיים, תגיד לי משלחת לאחור, פרף מבט מעלה, פרף מבט מטה, שאיפה מבט קדימה, נשיפה לכופף ברכיים, רגל רגל קדימה ולשבת, לשבת ולפתוח, ליישר רגליים, דנדסנה. שלוש גם אולי? כן, כן, אפשר לפתוח. יש אוויר צח מאוד יפה, גם כאן אפשר לפתוח חלונות. אחד, מבט לבונות. שתיים, כן, יופי. תודה. שלוש. מצוין. ארבע. יופי. מצוין. חמש. שאיפה ידיים מעלה. נשיפה ניקח בונות גדולות בשלוש עקבות. תשמעת הנס. אפשר לכופף דרכן, זה בסדר. כן, ככה, כן. שאיפה לרגע.